אם אתם כבר נחשפים למשהו, נניח אתם באים לאיזה מסעדה, אמרו לכם המסעדה מאוד מדהימה, ואתם יושבים במסעדה וקוראים את התפריט. עכשיו, אחרי שתאכלו, אתם שמתם את זה למבחן, לא? Put it into test, את הידע ואת התרגול. Put it into test, תבחנו את זה, לעומק. מבחן התוצאה היא תיתן לך, לא? את התשובה. ואני אקריא את הקטע, אם זה עדיין מסומן על השאלה, לפתוח קקס יונה.